שלום לכולם, קוראים לי רון, ובהקלטה הזאת אני אראה לכם איך יוצאים ומשתמשים באוטומטיות פשוטות בכלי טרלו, שזה כלי לניהול פרויקטים. קודם כל אני אסביר בקצרה על טרלו. טרלו בעצם מורכב מלוחות שמייצגים פרויקטים או כל מיני תחומי עבודה מסוימים. בתוך הלוחות האלה ישנם רשימות שהן מעין עמודות שמייצגות קטגוריות מסוימות. אני בעצם יצרתי פה לוח, קראתי לו על שמי רון צובל, ובתוך הלוח יצרתי 3 רשימות, משימות שבוצעו, משימות בעבודה ומשימות לביצוע. ובכל קטגוריה יש בעצם קארט, שאלה המשימות עצמם ששייכות לאותה קטגוריה. למשל במשימות לביצוע יש להפיק דוח שבועי, יש לעצב עיצוב גרפי ראשוני ולתקן באגים. זהו ככה בקצרה, ועכשיו אני אסביר לכם איך לייצר ולבצע אוטומציות בפלטפורמה הזאת. אני בעצם ניגש בסרגל העליון, בצד הימני ביותר, לוחץ פה על שלושת הנקודות האלה, הם פותחים לי את מניו. בתוך המניו אני ניגש לאוטומיישן, ובתוך אוטומיישן יש לי בעצם כמה אפשרויות ליצירת אוטומציה. אני אבחר ב-due date, שזה בעצם תאריך הגשה. לאחר מכן נלחץ על create automation, וכאן אני בעצם אצטרך להוסיף את הטריגר, שטריגר זה בעצם הגדרת תנאי או אירוע שגורם להפעלת פעולה מסוימת או פעולות מסוימות בצורה אוטומטית. אני ארצה להוסיף פה טריגר, ומה שאני בעצם אראה לכם בדוגמה הזאת זה טריגר שיש עוד יומיים בלבד לביצוע המשימה. המשימה בעצם תעבור לחלק העליון ביותר של הרשימה. אז כאן בעצם אני אקבע כמה ימים לפני, נגיד יומיים לפני שצריכים להגיש את המשימה, בשעה 1:40, אני אלחץ על פלוס, אני ארצה להעביר את המשימה המסוימת, את הקארד, לראש הרשימה. אז move the card to the top of the list, אני אלחץ שוב על פלוס, ועכשיו אני אבדוק שהכל בסדר. אני מסתכל פה, יש את הטריגר, שזה בעצם התנאי לביצוע האקשן, ובאקשן אני רואה בעצם שיומיים לפני הביצוע של המשימה הקארד יעבור לטופ הרשימה. אני נלחץ על סייב, והנה יש לנו טריגר. הטריגר הזה והאוטומציה הזאת בעצם גורמת לכך שאנשים בחברה שעובדים דרך המערכת ידעו בעצם סדר עדיפויות, במה כדאי להם יותר להתעסק, באיזה משימה יותר חשובה כרגע. ובכך שהכל נעשה בצורה אוטומטית זה מונע טעויות אנוש, של למשל לשכוח לבצע את המשימה בזמן או דברים כאלה ואחרים. בנוסף, כל פה נעשה באופן ידני, כך שזה חוסך המון זמן של התעסקות בלוז, ויכול לפנות הרבה פנאי להתעסקות בדברים אחרים. בנוסף אני רוצה להראות לכם דוגמה נוספת של אוטומציה. אני אלחץ פה על rules, אני אלחץ על create automation, סוג אחר של אוטומציה בעצם, אני אלחץ על add trigger, ובעצם באוטומציה הזאת אני ארצה שכאשר אני מעביר כרטיס מסוים למשימות שכבר בוצעו, כל הממברס בחברה, כל האנשים שמשתתפים בביצוע המשימה הזאת, הכרטיס בעצם יימחק להם. הם לא יראו יותר את המשימה הזאת כמשימה שצריך לבצע. אז when a card added to משימות שבוצעו על ידי, זה הטריגר, ואני ארצה בעצם למחוק את כל מי שקשור למשימה הזאת. remove all the members from the card. אני אלחץ על פלוס,
אני אבדוק שזה באמת מה שרציתי לעשות. כן, כאשר אני מעביר את הכרטיס למשימה שבוצעת, שמשימה שכבר בוצעה, שלא צריך להתעסק בה יותר, כל האנשים שקשורים לאותה משימה לא יראו את המשימה הזאת יותר. אני אלחץ על סייב, וככה יצרתי אוטומציה נוספת. גם כאן, בעזרת האוטומציה הזאת, אני אוכל לוודא שהעובדים בחברה לא מבזבזים זמן על משימה שכבר בוצעה. המשימה הזאת תימחק לחלוטין, וככה יהיה ייעול גדול בחברה, וימנע טעויות אנוש של פשוט לעבוד על המשימה הזאת כמה פעמים, למרות שהיא כבר בוצעה. זה מה שרציתי להראות לכם היום, תודה רבה על ההקשבה.